כן, יאללה, התחלת. התחלת עם זה, נתחיל עם זה. קשה מזונותיו של אדם וזיווגו של אדם כקריאת ים סוף. מה היה קשה, למי היה קשה ולמי קשה הזיווג של האדם? בפשטות קשה כביכול לקדוש ברוך הוא. וכי מה היה קשה לקדוש ברוך הוא בקריאת ים סוף? היה לו קושי? מה שייך להגיד שהיה לו קושי? וממילא, מה שייך להגיד שיש לו קושי בזיווגו של אדם ובמזונותיו של אדם? אז יש איזה כמה וכמה הסברים. אז הפשטות הוא, יש בספר בית אהרון מקרלין. הוא מסביר את זה בצורה יפה מאוד ואומר ככה. אומר הרי חז"ל אומרים שיש זיווג ראשון ויש זיווג שני. נכון? הרי כתוב שמתארסים אפילו בתשעה באב. למה? שמא יקדמנו אחרי... נכון? אז אם כן, יש דבר כזה שצריך אדם למהר להתחתן ולסגור שידוך אפילו בתשעה באב, אם לא, המצב לא נעים. לך תדע אם יישאר לך, אם יש עם מי לדבר בסוף. בסדר. אז זה מצד אחד. תוספות שואל, הרי כתוב 40 יום קודם יצירת הוולד, בת פלוני לפלוני. אומר, אז הוא אומר, כאן זה אומרת הגמרא, זה הגמרא שואלת, הגמרא אומרת, כאן זיווג ראשון, כאן זיווג שני. להלכה נפסק שאפילו בזיווג ראשון מותר להתארס בתשעה באב. אלא מה הכוונה כאן זיווג ראשון, כאן זיווג שני? שאם אדם לא יזכה... אדם לא יזכה... בן ידאג לכל פנות, והוא יודע לי. אם הוא לא יזכה, בנימין בן? בנימין בן שולמית, אני חושב. בן שולמית. רפואה שלמה. רפואה שלמה, החלמה מהירה. אמן. אמן. כן, נכון. אז אם כן, אז אומר לך, זיווגו של אדם קשה כקריאת ים סוף, אומר לך, זיווג ראשון, זיווג שני. יכול להיות בזיווג ראשון שגם יהיו בעיות. למה? אומר לך, בת פלוני לפלוני, זיווג ראשון. זיווג ראשון, פירושו שהוא יקבל את זה בזיווג השני שלו. הוא יקבל את האישה הזאת, שאלה רק מתי. בזיווג ראשון הוא קיבל את הלא בת זוג שלו, בזיווג שני הוא קיבל את הבת זוג שלו. ככה היה עם מערכו. מערכו התחתן עם אישה ראשונה, לא בת זוג שלו. והייתה עושה לו צרות. ואז התגרש ממנה והתחתן עם אחרת שהייתה בת זוג שלו. זה מה שאומר, יכול להיות מצב הפוך, שהזיווג הראשון יהיה לפי לא בת זוג שלו, והזיווג שני יהיה בת זוג שלו. והנה אתה רואה את זה בהלכה, כאילו, פשט הסוגיה כמו שאתה אומר, כאן זיווג ראשון, כאן זיווג שני, שזיווג ראשון מהשם, זיווג שני לפי מעשיו, נכון? אבל יש מצבים שזה קצת נדיר, אבל יש מצבים שזה מתהפך היוצרות, ולכן אדם צריך לסגור שידוך ולהתארס אפילו בתשעה באב, אפילו בשידוך זיווג ראשון. כי אם תאמר שזיווג ראשון תמיד זה האדם שלו, זה הבת זוג שלו, תזכה למצוות. אז אם ככה, לא עשינו כלום, מה הבעיה? למה צריך להתארס בתשעה באב? תחכה לי, בכל מצב, מה הבעיה? אמר לך לא, אם אתה לא תזדרז, יחטפו לך את הבת זוג שלך, והוא יקבל אותו, מתי? נגיד זקנה ושיבה במקרה הטוב. הרב שתהיה את המתים, אין לי מוכר. רגע. אנחנו חיים בינתיים, אז אין איזה. כן. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. עכשיו, אנחנו צריכים לנתח את הנושא. ממילא, ההסבר הוא ככה. עכשיו, יוצא ככה. אדם נולד עם בת זוג. אם הוא זוכה, הוא יקבל אותה. אם הוא לא זוכה, הוא לא יקבל אותה. אלא יקבל אותה מתי? אם במקרה הטוב, בזיווג שני שלו. כן? אז עכשיו זה מובן. אז עכשיו אומר לך, אדם נולד עם בת זוג. אז מה הבעיה? כל אחד, אדם נולד עם בת זוג. כמו שידוע שזה נשמה אחת שנחלקה לשתיים. כל אחד הלך לדרך שלו ולכיוון שלו, וגם אדם נולד עם פרנסה. כמו שהגמרא במסכת נידה דף למד אומרת, שבן נולד פת אמו, יש פרנסה, בת לא, כי היא לא צריכה, הכל בא לה מבעלה. היא רק צריכה להתחתן והיא מסודרת, סידור מלא. בעלה בא עם פרנסה, אבל זה גמרא בקידושין בסוף המסכת, מה יעשה?
והריותי מעשיי וקיפחתי פרנסתי. זאת אומרת, על ידי שאדם עושה עבירות, מרחיק את הפרנסה שלו ממנו. הוא נולד עם פרנסה, והוא בעשר אצבעות שלו הרחיק. איזה דף? איזה עבירות? בעיקר בתחום הקדושה. ככה כתוב בראשונים בפרשת קדושים, וגם במקובלים זה ככה. עיקר גם בעניין הזה זה גם בקדושה. גם בקדושה פוגע בפרנסה ממש מהר. זה קורה מאוד מהר. גם היסוד. היום האישה צריכה להביא את הפרנסה. היום? לא יודע. בקיצור... מידת הדין. בוא נמשיך. עכשיו, אז אם כן, זה מה שקורה פה. עכשיו, אדם, הקשה לקדוש ברוך הוא, מה קשה? בקריאת ים סוף היה קשה לו הקטרוג. עם ישראל עמדו בים סוף, היה כאן קושי גדול בקטרוג. מעלה לו עובדי עבודה זרה, אפילו עובדי זרה. זאת אומרת, היה כאן קטרוג, והיה קשה כביכול לקדוש ברוך הוא לקרוע את הים. מה קשה? זה קשה כי יש פה קטרוג, והקדוש ברוך הוא צריך לעבור על הקטרוג הזה, זה היה קושי. ככה מזונותיו של אדם, וזיווגו של אדם, הכל מוכן ומזומן לך. אלא מה? הקטרוג של הבן אדם גרם לו להירחיק עם עצמו את זה. אבל על ידי זה הוא נוצר בעיה, וקשה לקדוש ברוך הוא להביא לו את מה שצריך להביא לו, קשה לו. למה קשה לו? ברכה כשהוא התרחק והתרחקה, ולכן קשה לחבר את הדברים. פירוש נפלא ביותר, כן? זה הקושי כביכול שהיה הקדוש ברוך הוא. ולמה באמת כאן היה קטרוג, ועד יצאו ממצרים לא היה קטרוג? מה קרה פתאום עכשיו יש קטרוג? אז אומר לך שביציאת מצרים הם היו באחדות, כולם היו באחדות, שיש אחדות אין לך שום קטרוגים, אין לך שום בעיות. מה שאין כן בקריאת ים סוף, הם פתחו כבר בבת אחת אב ארבע מפלגות. למה? כל אחד אמר משהו אחר, אחד אמר להילחם במצרים, אחד אמר לחזור, כל אחד אמר משהו אחר. וזה אין אחדות. ברגע שאין אחדות, יש מקום לקטרוג לבוא. לכן, בקריאת ים סוף שלא היה אחדות, היה כאן קטרוג גדול. מעלה לעובדי עבודה זרה, אפילו עבודה זרה. מה אתה אומר? מה היה ארבע? מה היו? נו. יש עוד, אחד אמרו נלך למדבר, היה כמה דעות. רגע. טוב, עכשיו אומר לך, זה פירוש אחד. פירוש שני זה ככה. כאן עם ישראל קשה זיווגו של אדם כקריאת ים סוף, וגם מזונותיו של אדם קריאת ים סוף. עם ישראל נכנסו למים ויצאו. כל העניין הזה שקריאת ים סוף לא היה כדי להיכנס בצד אחד ולצאת בצד השני, אלא להיכנס באותו צד ולצאת באותו צד. כי אם הם היו נכנסים מצד אחד, הם היו יוצאים מערב הסעודית. אם הם היו נכנסים מהצד של מדבר סיני וחופים, חוצים את הים. היום יודעים שחוף נואבה זה המקום שקריאת ים סוף. חוף נואבה. שמה, זה המקום היחיד שמיציאת מצרים שהולכים אותו דרך... כן, שלושת ימים לוקחים אותו, זה ששעה ימים מהלך, מקום יחיד שיש שם חוף, מקום ראוי לאנשים לעמוד בצורה כזאת, 3 מיליון איש. כמו ביזנס, כמו ביזנס. אגב, מצאו את האופנים שם. כן? פרשת אמן, לא אומר שם פרשת אמן. כן. אגב, מצאו שם, אם זה נכון, מצאו שם את האופנים. כן. בים. כן. כבר האנגלים והאמריקאים הצללו שם כבר מזמן, לפני 100 שנה, והם מצאו שם הרבה גלגלי מרכבות והרבה עצמות, יש צילומים ברורים מזה. עצמות? עצמות מלא. כן, ממש. אם את תיבת נוח מצאו שהכל עץ, זה לא יבחן שזה יישאר. למה? גדלו על זה אלמוגים. על הגלגלים של המרכבות גדלו על אלמוגים. למה? למה? ככה המדענים, לא אנחנו, המדענים אומרים שזה כן מאותו תקופה ויותר, וזה, לא, לא צריך להגיע לזה, לא צריך להגיע לזה. לא צריך להגיע לזה. כיוון שהים הוא השמרן הגדול ביותר, מה אתה מדבר? ים הוא שומר החפצים. ים הוא שומר החפצים כמות שהם.
הוא שמרן עצום. ועוד מה יש לנו? יש לנו את עמודי שלמה. בנביא כתוב ששלמה המלך עשה עמודים במקום שקראת ים סוף, מצבות, מצבות שזה מראה... בתימנה זה נמצא. מה? זה נמצא שם, בחוף נואבה זה נמצא. ויש שם כיתובים, יש שם כיתובים עד היום שנשארו משה, פרעה, שם השם, כל מיני כיתובים. מה הבעיה? הבעיה היא שהוא עשה שתי עמודים. אחד הוא עשה במדבר סיני, שם בחוף נואבה, וצד שני זה בערב הסעודית. בערב הסעודית זה נמצא העמוד השני, שלמה המלך. נשאלת השאלה, מה קרה פה? נשמע מזה כאילו הפך דעת הראשונים. הרמב״ם בפרק חמישי במסכת אבות, וגם זה גמרא במסכת ערכים, תוספות אומר שהם נכנסו ויצאו מאותו מקום במעגלים. לפי מה שאנחנו רואים בעמודי שלמה, רואים שזה לא נכון. אלא הם נכנסו מחוף נואבה ויצאו בערב הסעודית. לפי כל זה יוצא שכל מתן תורה בכלל לא היה במדבר סיני, אלא בערב הסעודית. יש איזה חוקר אחד שלא יודעים להגיד, ערב הסעודית זה מדינה לא מפותחת, ומאז שיצא המחקר הזה הם סגרו את המקום כאזור צבאי סגור ולא נותנים לחקור את הנושא. יש מישהו אחד מדען שהוא טוען הוא הביא גם צילומים, ראיתי את הצילומים, אבל לך, לא נותנים לחקור את זה, זה דבר שהוא עזוי קצת, שהוא טוען שער סיני זה שמה, והוא מצא גם את הקברות של המתאבים וכל מיני דברים, ו-70 תמרים שמה, מעיין. איפה יש מעיין בער סיני שהיה אצל אליהו הנביא שהוא היה בער סיני? איפה? אין שום מעיין שם. יש דברים שקשה לנו לדעת מה קורה בדיוק, ומה קורה, איפה זה. אם נאמר שזה בצד השני בערב הסעודית, אז זה כאילו... בדבר, לא. שם, במקום אחר, כן. כן, הוא צד אחר. אבל אם הם עברו לערב הסעודית, הוא טוען גם שהוא צילם את הר סיני, שכתוב שאש מתלקחת בראש ההר. הוא מצלם הר ששליש ההר שלו העליון שרוף שחור לגמרי. כאילו, אם נאמר שזה הר סיני, זה יבוא טוב. קיצור, לא נותנים לחקור את זה, זה נושא בעייתי. אבל עמודי שלמה זה הבעיה. למה יש עמוד אחד בחוף של... של ערב הסעודית. אם נאמר שאולי הים היה גדול יותר פעם, הוא התקטן. פעם הים היה יותר גדול, וקריאת ים סוף היה במעגלים, זה הגיע עד העמוד הזה, ושלמה המלך עשה את העמוד הזה באמצע הים. הוא העמיד עמוד באמצע הים, כאילו עד פה היה קריאת ים סוף. כן? והיום הים נסג, והיום זה בחוף של ערב הסעודית. זה אפשרות להסביר, להסביר את שיטות הראשונים, למה יש עמוד אחד בערב הסעודית. כי זה לא מובן, למה בערב הסעודית לשים עמוד? מובן? אולי משתי הכיוונים להראות את הקריאת ים סוף. קריאת ים סוף הייתה פרסה. מעגלים. מעגלים, לא ישר. זו השאלה, למה יש בערב הסעודית, למה יש שם את הזה? אז לפי, אנחנו אומרים, נוקטים שבעיקרון זה היה מעגלים, מעגלים, נכון. הקריאת ים סוף היה מעגלים, מעגלים. יוצא ש... נגיד, נאמר לדוגמה, המעגל הראשון זה שבט ראובן, לקח לו חצי שעה קריאת ים סוף. שבט שמעון, 3/4 שעה. שבט לוי, שעה. שבט בנימין, כל הלילה. נכון? כל אחד עם הזמן שלו. אומר, ככה זה קשה זיווגו של אדם ופרנסתו של אדם כקריאת ים סוף. יש אנשים, הוא לא צריך כסף, בא לו כסף כמו גשם. יש אדם לא רוצה להתחתן בכלל, וכלבשה עליו, כמו שאומרים, מתחתן, זהו. לא תכנן להתחתן, לא רצה להתחתן, מתחתן. יש אחד, מה לא עושה, לא הולך לו להתחתן. מה לא עושה בפרנסה, לא הולך לו פרנסה. מה זה? מזל. זה לא בזכותה תל ימילתה, אלא במזלה תל ימילתה. בני חי או מזונה. אז השידוך והפרנסה זה מזל. אומר, יש אחד שהוא עבר את ים סוף ברבע חצי שעה, יש אחד שעבר את ים סוף כל הלילה. אומר, לכן, דימו את זה קשה כקריאת ים סוף. יש לזה רמז נפלא, שבהודו להשם כי טוב כי לא מחסדו, יש לנו 12 פעם, מי לגוזר ים סוף יגזרים, עד נותן לחם לכל בשר, 12 פעם כי לא מחסדו. לרמוז לה 12 מעגלים האלה. לרמוז לעניין הזה. זהו, קשה מזונותיו של אדם, זה בוגו של הקראת ים סוף. אני יודע, אם מישהו מצא את המפתח
הפתיחות, מישהו מצא את כל הפתיחות של בנימין, של האוטו שלו, אז שיודיע לי. מה? כן. המפתחות של בנימין, של האוטו. כן. בסדר? אולי גם שירותים הוא הפיל את זה? בסדר? ממשיכים. יש סגולה בודוקה ומנוסה למצוא אבדה. שומע? מה בבנימין? לא. הלו, יש סגולה למצוא אבדה. איך מוצאים? לוקחים, נותנים 40 פרוטות לצדקה לעילוי נשמת הרב עקיבא בר מאמסטרדם. עקיבא בר מאמסטרדם. כמה זה עולה? לא, לא, כן. ארבע, כמה זה פרוטה? 40 אגורות. 40 אגורות כפול 10, 4 שקל. לא? לא. כן? 40 אגורות כפול 10, כמה זה? לא, 4 אגורות. למה סיבכת אותנו? 4 אגורות זה פרוטה. 10 פרוטות זה 40 אגורות. 10 פרוטות זה 40 אגורות, נכון? ו-4 שקל זה 40 אגורות פרוטות. 40 פרוטות. לא, שקל 60, נכון, צודק. שקל 60. אין לי בעיה, מה? לעילוי נשמת זה תופס חזק. אתה רוצה לתת 40 שקל? לא, אמרו לך, אמרו לך, זה 10-15 אגורות. 4 אגורות, בדיוק. כן. בסדר? לחזור לעניינים. אז אם כן, תזכירת ים סוף. זה, עכשיו, זה אומר קשים מזה עוטף של אדם. וזה בוגו, למי? לעילוי נשמת. אמרת? עקיבא בר מאמסטרדם, לעילוי נשמתו. עקיבא בר. טוב, ממשיכים. עכשיו, זה אם כן, זה קשים מזונותיו של אדם, זה בגוש אדם כקריאת ים סוף. עוד פירוש יש בזה. היה לנו ביציאת מצרים, היה ארבע אנשים, ארבע שיטות, מה יעשות? מה קרה בסוף? שיטה, דבר חמישי שלא חשבו עליו מעולם. אומר ככה, זה זיווגו של אדם ופרנסתו של אדם. איך האדם יתכנן את החיים שלו להתחתן? איך יתכנן את החיים שלו להתפרנס? זה לא יקרה. הקדוש ברוך הוא תמיד מראה לבן אדם בדיוק את העוצמה ואת הכוח בזיווג ובפרנסה. זה דבר שחור לבן שרואים אותו בחוש. אף פעם מה שתכננת לא קרה. פעם, תמיד שבן אדם אומר, אני רוצה להתחתן כך וכך, חבל שהוצאת את זה מהפה שלך, כי רק זה לא יקרה. זה מציאות. לא יעזור. קרשתי שתי אנשים, שתי בחורים פה. אחד אמר, אני מרוקאית לא מתחתן. אחד אמר, אני עם פרסייה לא מתחתן. ושתיהם קיבלו רק מה שהוא לא אמר. שתי אחים. ואותו דבר גם כן, אחד אמר, אשכנזיה, אני לא אתחתן לעולם, רק כזה ספרדי. פעות ולא יותר, אתחתן רק עם אשכנזיה. וכיצור, לא יעזור לך. פה הקדוש ברוך הוא מראה לך את הכוח שלו ואת העוצמה שלו, זה קישים זיווגו של אדם. במזונותיו של אדם כקריאת ים סוף, להראות לאדם, מה שתתכנן לא יקרה. יש לי מחקר, סטטיסטיקה, 92% מהאנשים שמתפרנסים, שלמדו מקצוע, לא מתפרנסים מהמקצוע שלמדו. מדהים. אני מכיר מתכנת מחשבים מוצלח, אינסטלטור. הוא לא מתפרנס מזה, סתם למד שנתיים והכל. 92% לא מתפרנסים מהמקצוע שהם למדו. זה לא נראה ככה בחוץ. מה? נראה. זה רק עושים לך הסבת מקצוע, קוראים לזה בעברית וכל מיני דברים. אתה לומד משהו אחד, לוקחים אותך לכיוון אחר. כן? אישה של רופא. כן. הזמין האינסטלטור, מתקן לה, עד 5 דקות, 1,000 שקל. אפילו בעלי של רופא, לא מקבל את זה בשעה. אומר, בגלל זה עזבתי את התבועה. אה? בגלל זה עזבתי את התבועה. האינסטלטור אומרת. יפה. טוב. גם הם אינסטלטורים. כן. כן.
טוב. זהב הוא לא מתקרב, הוא לא נהיה. נשאר, כן. הוא חי בים הזהב, הוא חי בלעמוד. כן, טוב. עכשיו אומר, כן, בסדר. אז אם כן, זה מה שהיה כאן בקריאת ים סוף, שכאשר זבוגו של אדם סוף שלה. פי זה מובן, בזה שהם נכנסו מעגלים מעגלים, אומר בספר הרבה נחל, זה מה שכתוב בפסוק, ויסר את אופן מרכבותיו, וינהגהו בכבדות. למה היה צריך הקשבחו לעשות את הנס הזה? בשביל מה? אומר, היות שהמצרים נכנסו לכל המעגלים. הם לא נכנסו למעגל אחד, רוב 12 מעגלים, נכנסו לכולם. אז המצרים הראשונים שנכנסו שם, תוך חצי שעה הם יוצאים החוצה. נכון? מעגל ראשון. אז מה לעשות? תפסו אותו באמצע המעגל, עכשיו תחליף גלגל. והיה שר אופן מרכב אותה, אתה תקוע פה באמצע הים, תוציא ג'ק, עכשיו תקן את זה. ושם נתקע עד שנסגר עליו הים. זה היה הכרחי לעשות את זה. לא היה אפשרות אחרת, לכן הקדוש ברוך הוא עשה את הדבר הזה, ויעשה לתופן מרכבותיו, וינהגהו בכבדות. עכשיו, כאן הקדוש ברוך הוא אומר להם, לעם ישראל, ויאמר אדוני משה, מה תצעק אליי? דבר לבני ישראל וייסעו. כאן אנחנו רואים שמשה רבנו, הקדוש ברוך הוא אומר לו, לא להתפלל, אלא מה תצעק אליי? מה הכוונה, מה תצעק אליי? יש לנו בשמואל פרק, בשמואל א' פרק למד פסוק ו', על מה? על ציקלג, שלקחו לו, הוא הלך להילחם, ואז לקחו לו את הנשים ואת הילדים בשבי. ואז שהוא חזר לדוד דבורה, זה מה שעשו לו, אז דוד איבד השתנות, ותצר לדוד מאוד, כי אמרו העם לסוקלו, כי מרא נפש כל העם, איש על בניו ועל בנותיו. והתחזק דוד בשם אלוהיו. הם שרפו לו את הכל, ושבו את הנשים ואת הילדים, אז לכאורה, הוא כמו שנאמר, שהיה כאן כמו זרועות הייאוש. מה זה? זה כפירה? מה שאנחנו לומר את זה? אה? אז הכוונה היא, כן? הכוונה הייתה, שהיה כאן כוונה נסתרת, זה נראה את זה, אבל כאן דוד המלך כאילו איבד השתונות, הוא ראה את זה, והעם נגדו כולם, אמרו לו, תראה מה קרה. והתחזק דוד בהשם אלוהיו, להתחזק בביטחון בהשם. זה החוכמה הכי גדולה, שאתה במצב הכי קשה ורואה שחור בעיניים, ואתה אומר, פה הישועה. כן? זרועות הייאוש אתה נופל, אתה אומר, מה, תראה מה קרה פה, אסון. אומר, והתחזק דוד בהשם אלוהיו. זאת אומרת, זה חיזוק וביטחון בהשם. יש מצב כזה, אפילו דוד המלך היה צריך חיזוק. צריך חיזק את עצמו בהשם אלוהיו. ובאמת, מה היה הסיבה שזה קרה? הסיבה הייתה בגלל שהיה מלחמה עם פלישתים. ששאול יצא למלחמה עם פלישתים, שבו הוא מת יחד עם שלושת בניו. רצה הקדוש ברוך הוא שדוד לא יהיה במלחמה הזאת ולא יושיע אותם. העסיק אותו שם בציקלג, בזה, כדי להשאיר את הזירה שם הפנויה, שדוד לא יהיה שם. ואז שככה ייפול שם שאול ובנו. כן? יש פסוק כזה. ואז הוא הלך והציל אותם, והכל היה בסדר, החזיר את כולם. כן? את צרה היא ליעקב, וממנה יבשע. בגלל הצרה יש ישוע. מה שאומר שם, שמה תצעק אליי, קיבלתי תפילתך. אמר לו, לא אתלך בתפילה. דבר אחר, מה צעק אליי? הדבר לא תלוי בי. מה צעק אליי? הדבר תלוי ולא עליך. בי הדבר תלוי ולא עליך. אז לפי הפור שני, הוא אומר לו, לא, אל תצעק. כן? אז בפשטות היה צריך לצעוק, אבל פה היה מקרה חריג. למה? בגלל שהיה כאן כתרוג. ברגע שיש כתרוג, תפילה רק מפריעה. למה? איזו היא עבודה שבלב? זו תפילה. עבודה גימטרי האלוקים. ברגע שאדם מתפלל, תפילה זה בקשה, מגישים בקשות תפסים, אני רוצה לקבל, אומרים נדון בבקשה שלך, מה פירוש נדון? פותחים את הפנקסים לראות מה הבן אדם, מי האיש, מה שיחו, אז שפותחים את הפנקסים זה דבר שלילי ולא חיובי, מי יעמוד בסוד השם, לכן תפילה יש לנו מצווה להתפלל, אבל בכל זאת זה לא דבר חיובי לקבל דרך תפילה, לכן כאן שהיה כתרוג אפשר להתפלל, ברגע שיש כתרוג אין מקום לתפילה, ולכן החתם סופר כותב במסכת נדרים דף מם, שזה מה שהשולחן ערוך אומר, שעיקר מצוות ביקור חולים להתפלל על הבן אדם שיהיה בריא.
למה? תפעל בבית, תפעל עליו פה, לא צריך ללכת לשם. הוא אומר, בזה שיש שכינה למר מושב שחולה, ואומרים, אין נערפן עלו, אין נערפן עלה, לא אומרים שם, זה עובר את התפילה בלי קטרוק, בלי פגרה. אבל שאתה מתפלל ומזכירים שם, זה חסרון. אנשים באים לסנדק לברך, להתברך שם, אומרים, פלוני בפרי, מה אתה מזכיר את השם? בשביל מה אתה צריך את זה? הוא פה, דבר, מברכים אותך, אתה, יהיה לך ישועה, יהיה לך שמחה, מה שאתה רוצה. מה מזכירים שם? אנשים עושים טיפשות, מזכירים שם. מה צריך שם? שם זה רק עושה צרות, כן? בלי שמות עובר דברים יותר יפה. מה? בלשון נקים, אין נער פנה לה. זה יורים איזה שמות, שמות, כן. כן, אבל אומרים שיש עניין בשם הזה. מה? בעיקרון לא, אבל כדאי לומר גם. אין הרפנה לא, אין הרפנה לא. יש בזה שמות כנראה. מה אומר? כן, שלא יקטרוג. זה המעלה, שאין צורך להזכיר את השם, ואז אתה מרוויח יותר. הרווחת, בזה הרווחת. כשמזכירים בפקידה, בזהן לשם, מה זה? לא אומרים את השמות. מה? מזכירים. אבל בפניו לא מזכירים. אבל לא בפניו. לא בפניו, מזכירים תמיד. בפניו מזכירים תמיד. פה לא אפשר לברך. בסדר? וככה יש בשומר אמונים, מביא בסימן בעל שם טוב, שבשעת צרה לא יתפלל אדם, כי מעורר דינים, אלא רק להתחזק בביטחון בעל שם. וכך כותב בספר מדרש פנחס מקורץ, אבל פנחס מקורץ גם כותב את זה, שבשעת צרה לא להתפלל, כיוון שיש כתרוג לא להתפלל, אלא להתחזק בביטחון בהשם, הכל יהיה טוב, לא צריך להתפלל, וזה יסוד גדול, מה תצעק אליי, כן? עוד ראשי תיבות פה, ראשי תיבות מה תצעק אליי, ראשי תיבות אמת, מה הקשר? אומר לך, כאן היה כתרוג על עם ישראל, אז צריך תשובה לקטרוג. מה התשובה לקטרוג? אמת. מעלה לעובדי עבודה זרה, אפילו עובדי עבודה זרה. אומר, יהודי יש בו מידת האמת. גוי הוא שקרן. ולכן, מי שיש בו מידת האמת, אז מגיע לו להיגאל. יהיה לו ישועה. מי שאין בו מידת האמת, לא מגיע לו להיגאל. לכן, זה התשובה למידת לעניין הזה. יש ברבנו יונה, על מסכת אבות, אומר על הפסוק בתהילים, תאבד, דוד המלך עמד, אמר, תאבד, דוברי חזב. מה? אומר, כל המידות הרעות אפשר לתקן, אפשר לחיות איתם. אדם שקרן, אי אפשר לתקן אותו לעולם, אלא רק אבדון, זה התקנה שלו. אבדון? אבדון. תאבד דוברי חזב. אדם שקרן, אין לו תקנה. ולא רק זה, כידוע בסיימסים, שאדם שקרן, גם אחרי מותו הוא משקר. שקרן עד הסוף. גם בתור נשמה הוא שקרן. שקרים סתם. שקרים. סתם. כן. קבר. המידה הזאת היא תופסת אותו עד הסוף. מפי זה מבארים. כן, הוא לא יכול להיות אדם לא שקרן. וזה מידת האמת. וזה אומר, גויים הם שקרנים. אומר, יהודים הם לא שקרנים. אז זהו, מה תצעק אליי? זה ראשי תיבות האמת. הוא אומר, הם ראויים לישועה כי יש להם אמת. אז אפילו שהוא עובד עבודה זרה, אז יש לו יצר הרע, אבל מידת האמת יש לו. אבל גוי אין לו מידת האמת, הוא חי בשקר. ברגע שיש שקר, אין תקנה. זה יש לנו מדרש. בבריאת העולם הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. אמת אמר, אל יברא את העולם שכולו שקרים. נכון? העולם הזה זה כולו שקר. אה? ובפרט אנחנו, עמד דה שיקרא, בפרט... מי שאמר, העולם לא אמר, אנחנו שחקנים. מה זה שחקנים? מה זה שחקנים? שחקנים של שקרנים. יש לך אשמה שאומרים שיש שדוע לגוג מושי. למה? יש לך אשמה שמי שאין יד, מי שאמר שקרן, יש לזה אשמה. שמה, מי? מי שאמר, הוא מייתר יד. לא, גנב. יש גנב בעבר? ככה אומרים. לעזור, לעזור אומר, היה בעבר גנב. ככה אומרים, מה אתה שואל שאלות? שמעתי, כמו שאתה שמעת. כן. מי? כן. יפה.
בימינה מימין שקר. טוב, בוא נמשיך. האמת אמרה לי בריאה לעולם. כן? אבל הצדק אמר שברי העולם, שכולו צדקה, נותנים שפע אחד לשני. אמת, זה הפירוש, זה הפסוק בתהילים. איך הפסוק בתהילים אומר? אמת, זה בסוף אמת, מעץ יצמח. צדק ושלום נשקו. שלום אמר, עלי ברי העולם, שכולו מחלוקות. צדק אמר לי ברי העולם. האמת אמר עלי ברי העולם, והשקר, ומה השני אמר שברי העולם? אמת, צדק ושלום נשקו, לפני זה. צדק ושלום נשקו, לפני צדק ושלום נשקו, אז זה אחר כך, וצדק ששמיים נשקף. האמת והצדק, אז מה עשה הקדוש ברוך הוא? השליך את האמת לארץ. רגע, הכל יסתדר לך, רק רגע. אז רגע. אז יש לך כאן אמת, האמת אמר לא יברא העולם, מה עשה הקדוש ברוך הוא? זרק חותמו לארץ, את האמת זרק אותו לארץ, וברא את העולם. יעני לא התחשב בו. אמרו מלאכי השרת הקדוש ברוך הוא התפללו ואמרו, אמת מארץ יצמח ושמיים וצדק שמיים נשקף, שתרים את החותם שלך מארץ, למה זרקת אותו? מפרש בספר קדושת לוי בפרשת בראשית, אומר שאמת, אם עמידת האמת הייתה ככל המידות שאפשר לשקר ולשרוד, אף אחד לא היה אומר אמת. כי זה מאוד קשה להגיד אמת. תשקר, תרוויח. אם תגיד אמת, תפסיד. לכן, הקדוש ברוך הוא מה עשה? הכניס, זרק את האמת לארץ. פירושו, הטביע בעולם בטבע את מידת האמת. שברגע שאדם שקרן הוא מפלט מהחברה באופן מיידי. נותן צ'קים, חוזרים. עושה לך עסקה, שקר. אי אפשר לחיות עם אדם כזה, עם גאוותן, עם כל מיני מידות, חנפן, זה אפשר להסתדר, לא נורא. יש לו מידה מגונה, נסתדר איתו. שקרן, אין עם מי לדבר, אין מה לעשות, שולחים אותו לכנסת. אין מה לעשות איתו, כן? זה בעיה, בעיה, כאילו אין לך מה לעשות עם אדם כזה. זה הפירוש ש זרק את החותם שלו לארץ, פירושו יטביע בטבע העולם שאי אפשר בלי מידת האמת. זה צד אחד, כן? אבל בכל זאת מלאכי השרת התפללו ואמרו, מת, מעץ תצמח, שיהיה ניסיון קצת במידת האמת, שיהיה אפשר קצת לשקר פה ושם, שיהיה ניסיון עם זה. ככה יצא לפי הפירוש הזה. בספר, זה מצד אחד. מצד שני, יש אמת לאמיתו. יש אמת ויש אמת לאמיתו. אמת לאמיתו זה דבר שמאוד קשה להגיע אליו. אומר בספר תודות יעקב וסייף, העולם אומר שעם מידת האמת אפשר להסתובב בכל העולם. כל מקום שתלך, אתה אדם ישר, אדם אגון, אמיתי, יכול ללכת למקום, יקבלו אותך. אומר, ואני אומר, שעם מידת האמת אתה תסתובב בכל העולם, כי כל אחד יגיד לך, סליחה, לא אצלי. תלך, אתה תסתובב אצל כולם, תחזור לאותה נקודה. זה אמת לאמיתו, אמת לאמיתו, אף אנשים לא סובלים. אנשים אוהבים לעגל פינות, לא ללכת אמת עד הסוף. אמת לאמיתו, ללכת עד הסוף עם האמת, זה בעייתי. לעגל פינות זה לא שקר? שקר, כן, זה לא אמת לאמיתו. אנשים, יש אמת, לא אמת לאמיתו. שקרן מקצועי לא מוכנים לקבל אותו בחברה. שקרן לא מקובל בחברה. אבל איך אומרים, פה ושם, לא בסדר, אני אומר זה מנהג העונה. מה יהיה ככה? מנהג הרוח. אדם אבי דיניש דגזים, גמרא אומרת, אבי דיניש דגזים, אדם עשוי בסיפור שלו תמיד להגזים ולשנות מהסיפור, קשה מאוד לספר סיפור מדויק, אבי דיניש דגזים, אדם תמיד מגזים בדיבורים שלו, הוא מספר דבר ויש לך אינטרס בדבר, אתה מגזים קצת, אתה לא אומר תמונה נכונה כל כך, אבי דיניש דגזים, זה טבע של האדם. אדם שקרן הוא מושחת בטבע. השורש שלו הוא רע. יש לו שורש רע שאין לו תקנה עולמית. וזה אומר תאבד הרי חזב. זה מה שאומר שהמצרים האלה היו אנשי חזב. מה שאין כן היהודים אמת. וזה ראינו גם בפרשת שמות. אמר להם משה בסנה, אומר לקדוש ברוך הוא, באיזה זכות הוא יצאו ממצרים? אמר לו, יהיה אשר יהיה. מה שמו אמר? הוא אמר להם, יהיה אשר יהיה. מה זה יהיה אשר יהיה? אומר, יהיה גימטריה 21.
אשר יהיה כפול 21. 21 כפול 21, גימטריה שלו, 441 אמת. אומר, מי שיש בו מידת האמת יגאל ממצרים. מי שאין בו מידת האמת נשאר. זה ארבע חומשים שנשארו במצרים, לא היה בהם מידת האמת. לא חיפשו כלום, רצו אינטרסים, רוצה עבודה, רוצה לחם, לא רוצה כלום. לא, לא חותר לאמת. אדם שחותר לאמת ומחפש אותו, אז יגיע אליו. אבל אדם שלא רוצה אמת, אז הוא לא יכול להיגאל. כן? מי שלא רוצה להיגאל, זה הבעיה הכי גדולה שאין בו מידת האמת. זה אמר לו, יהיה אשר יהיה. רק מי שנמצא עם האמת, רק הם נגלו. כן? כי כבול אחריה בגימטריה ישראל. יפה מאוד. ואז, ואתה רם את מתך, ומתן לך על יום פקעו, ובואו בני ישראל בתוך הים ביבשה. מה? ויבואו בתוך ישראל בתוך הים ביבשה. ואני, הנני מחזק את לב פרעה, ויבואו אחריהם. ואז היא כבדה בפרעה ובכל אוכלו, ברכבו ופרשה. וידעו מצרים כי אני אדוני בכבדי בפרעה ברכבו ופרשה. מה זה היא כבדה בפרעה? אז יש הרב משנה שכיר אומר פירוש נפלא. אומר הידור מצווה, עד שליש לומדים את זה, זה אלי ואנברו. אז ישיר, חזל אומרים, זה אלי ואנברו, התנהל לפניו במצוות. מה טוב, קריאת ים סוף עכשיו, מה אתה רוצה? הידור מצווה, עד שליש, מה נכנס פה? אומר היא כבדה בפרעה. פרעה, אומר המדרש, הלישים על כולו, עד עכשיו היו עגלות עם שתי סוסים. חידש פרעה שיהיה עגלות עם שלוש סוסים כדי לרדוף יותר מהר אחרי עם ישראל. כדי שהכרכרה תגיע מהירות, שהמהירות תגיע יותר מהר. כן? כדי שזה יגיע יותר מהר, אז זה יסתדר. ככה עוד סוס. אומר, מה זה שליש אוסיף, נכון? אוסיף עוד שליש. ככה ידעו מצווה עד שליש. וזה הפירוש, היא כבדה בפרעה. אני רוצה לדעת איך לכבד את השם על ידי פרעה. אני יודע שידעו מצווה עד שליש נלמד פה. כן? ואז, ואת משה את ידו על הים, ויורך אדוני את הים ברוך הדים מרזים קדים, עזה כל הלילה, וישם את הים בחרבה ובקוע המים. כאן היה מקרה מוזר. למה הקדוש ברוך הוא היה צריך רוח חזקה כל הלילה? מה מבכי, הרוח קרעה את הים? מה אתה מדבר? 12 שבילים, במה עוד היה שם, לא כדאי לדבר. אז מה אתה מספר זה פה? מה זה הדבר הזה? מה הרוח עשתה פה? אומר הרמב"ן יסוד גדול בסוף פרשת בו, שנס חייב להיות לו התלבשות בדרך הטבע. אם קצת, אפילו נס הכי גדול, שהוא לא מלובש בדרך הטבע, חייב להיות לו הסבר הכי קטן, 1 ל-100, משהו בטבע. כי אם לא כן, זה הפך מהבחירה. לא ייתכן שהקדוש ברוך הוא יראה לו במוחש אלוקות שחור לבן. חייב להיות איזה תירוץ הכי קטן, טיפש, מטומטם, אבל משהו תגיד. למה? כדי שיהיה מקום לתועלתות. כי אם, אומר הרמב"ן, אם יעשו נס, 100% נס, אומר זה בלתי אפשרי, זה הפך מהבחירה. אומר גם פה, אומר, כאן היה קריאת ים סוף, מה יש לך להגיד? אומר, בטח. פעם ב-2000 שנה יש רוח כזאת חזקה והיא קורעת את הים. תחכה עוד 2000 שנה נדבר. אתם יודעים, היום המדענים אין להם שיעור כמעט שום דבר. אתה מדבר איתו, אומר לו, מה אתה אומר? המדע עוד לא הגיע למחקר בתחום. אתה מבין? אומר לך, תחכה. אין לו מה להגיד, אומר לך, המחקר לא הגיע. באמת יש פה שאלה, התשובה מחכים לה. אז אותו דבר גם פה. היה צריך לעשות רוח קדימה עזה כל הלילה, כדי שיהיה מקום לתועל לטעות שקריאת ים סוף קרה, כאילו היה איזה רוח חזקה, וכאילו זה ייבש את הים, וזה הסיפורים האלה. אבל להלטט איזה מקום לתועל לטעות, כן? זה מה שבסוף של הילדים, אבל זה ספר, כן. אם מספרים להם בכלל משהו. כן. לגמרי. כן. ואז, והרדפו מצרים ועבור אחריהם כל סוס פרעה רכבו פרשה בתוך הים. ויהי בשמורת הבוקר, והשקף השם אל מחנה מצרים, עמוד אש וענן, ויהום את מחנה מצרים. אני עליהם שם רותח, טיט, רותח, והם כל הלילה, כן, היו שם, וינהגהו בכבדות, ומצא למסוף לישראל. ואז, מה קרה? הם, המצרים נסים לקראתו. הקריאת ים סוף גרם שמצרים היו רצים כלפי המים. במקום לברוח מהמים, הם היו רצים כלפי המים. הרבי מלובביץ' אומר שרשי בתחילת פרשת בו אומר
בוא אל פרעה, ולמה כל מה הניסים אני עושה, זה בשביל שתספר באוזני בנך או בן בנך את אשר התעללתי במצרים. רש"י אומר, התעללתי, שיחקתי. מאיפה זה התקיים? אומר, זה התקיים פה בקריאת ים סוף. היה פה משחק פשוט. הם רצו כלפי המים. במקום לברוח מהמים, הם רצו כלפי המים. זה היה מעשה שטותי ביותר. משחק פשוט לכל דבר. שיחק איתם. כן? ואז מנער השם את מצרים בתוך הים. לא נתן להם למות מהר. אלא, היו שלושה סוגים, עבר כל הלילה התעלל בהם, עד שבבוקר פרחה נשמתם. עכשיו, כמו שאנחנו יודעים, שהיו שם כמה מצרים, 900 מיליון מצרים. נכון? מספר ברור היה שם. 900 מיליון, בדיוק. 900 מיליון רפו אחריהם? כן. 900 מיליון? כן. 900 מיליון בדיוק. לשום... ב-600 רכבים, אבל 900 מיליון. בדיוק, בדיוק, בדיוק. רבנו בחיים מעריך בזה הרבה, להוריך... זה החידוש. זה החידוש, הפלא הגדול שקרה שמה. זה אומר, במחילתא דרשב"י, כשירד, אנחנו קוראים את זה בהגדה של פסח, כשירד הקדוש ברוך הוא על המצרים במצרים, ירדו עמו 90,000 ריבו של מלאכי חבלה. כמה זה 90,000 ריבו? זה בדיוק, בדיוק 900 מיליון. ועושה רבנו בחיי, הסביר, כל אחד אחד, טיפול אישי. כל הלילה. כן. עד היום יש אוכל לדגים ממנו. כן, היה שם משהו משהו, אבל זה עוד קצת לעומת מחנה סיסרא, שתבין מה הלך אצל סיסרא. מחנה סיסרא היה הרבה יותר גדול מזה. כן. כאן היה 900 מיליון מצרים. רבנו בחיי בתחילת הפרשה עושה חישוב מדויק ביותר לדבר הזה, ואומר שיש לנו שלוש דעות בחז"ל, חמושים עלו ישראל ממצרים, כמה הם היו, וכמה היו המצרים, שלישים על כולו, אומר לכול העלמה היה 900 מיליון. איך החישוב? אומר שלישים על כולו, יש דעה שעומד במדרש, על כל יהודי שיצא, שלוש מצרים יצאו. יש דעה שעומד, הכל יהודי שיצא ממצרים, 30 מצרים יצאו. ויש דעה שאומרת, הכל יהודי שיצא, יצאו 300 מצרים. אומר לכול העלמה, אומר רבנו בחיי, אתה מגיע למסקנה שזה 900 מיליון. למה? אומר, זה קשור למחלוקת אחרת, כמה ישראל יצאו ממצרים. כמה הם היו בשעבוד, הרי מכת חושך מתו. מתי זה היה מכת חושך? מתי זה היה? כמה זה היה מכת חושך? כלום. כאילו מכת חושך הייתה לפני חודש, נכון? ממש, בפורים היה מכת חושך. ואז קברו את כל היהודים, הרשעים. המצרים לא ידעו כמה יהודים יצאו ממצרים. לא היה להם מועדן, לא היה להם מספרים, לא היה מספר. אלה שמתו בחושך ולא הספיקו לדעת כמה יוצאים. הם ספרו את היהודים ורדפו אחריהם כאילו הם בעבודה. בעבודה כמה הם היו? מחלוקת. אחד אומר חמושים אחד מחמש, אז בעבודה הם היו כמה? 600,000 כפול 5, 3 מיליון. אחד אומר אחד מחמישים. למי שאומר אחד מחמישים, כמה הם היו במצרים? 30 מיליון. נכון? כל יהודי קבר 49. ואחד אמר אחד מ-500. כל יהודי קבר 449 אנשים. אחד מ-500 יצאו ממצרים. אומר עכשיו רבנו בחיי, כל הדעות מתנקזות לכיוון אחד. אומר למי שאומר 1 על 3, זה לשיטה של 1 מ-300. אם זה 1 מ-300, כמה הם היו בשעבוד? 300 מיליון. פי 3 מצרים, זה 900 מיליון. סגרת. הפירוש השני, שאומר שכל יהודי שיצא ממצרים, הם קבר 30. אז כמה הם יצאו ממצרים, כמה הם היו בשעבוד? 30 מיליון. 600,000 כפול 30. כמה זה? בדיוק 30 מיליון. אז על כל יהודי שיצא ממצרים יצאו... סליחה, טעיתי בחישובים. טעיתי. כל יהודי שיצא ממצרים קבר 50. אחד מ-50. 600,000 כפול 50, 30 מיליון. אנחנו מסודרים. לא, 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 30 מיליון. תעשה אפסים, 6 כפול 5, 3. נכון? ותוסיף 0, ואת שאר האפסים 30 מיליון. נכון? 30 מיליון. אם זה 500 זה 300 מיליון. אם זה 50,
אחד ל-50, אז זה 30 מיליון. אז לפי השיטה הזאת, כל מצרי, כל יהודי שיצא ממצרים, 30 מצרים רדפו אחריו. 30 מיליון כפול 30, 900 מיליון. ברור? חישוב? שיטה אחרונה. יצא מצרים מושבת, כאילו גם. כאילו מחשבנים... חשבים, הם חישבו גם את המתים. הם חישבו את המתים. ופירוש שלישי, זה 1 ל-5, נכון? 3 מיליון יצאו ממצרים. הכל יהודי שיצאו ממצרים, כל יהודי שיצא ממצרים יצאו 300 מצרים. 3 מיליון כפול 300, 900 מיליון. כל הכיוונים מראים לכיוון אחד שהיה 900 מיליון מצרים ויצאו ממצרים. וזה החידוש הגדול ביותר שהם טבעו בחוף נואבה. חוף נואבה זה מקום צר מאוד שהיה מצר, שאפשר לראות את ערב הסעודית בקצה השני. זה יותר קצר מהכינרת אפילו. אתה רואה, אתה עומד פה, אתה רואה את ערב הסעודית בקצה השני. ולהכניס 900 מיליון עם סוסים ורכב לתוך מצר ים כזה קטן, יעמדו אחד על השני עם ייצור. כל הלילה היו שם ואחד לא יצא. וזה היה הפלא. זה היה מערבולת. לא אמר אדם צריך להמתן. אז כמה רכב היה שם? לא, היה להם, כתוב 600 רכב בחור, צריך ללמוד את זה, קשה לענות. אבל היה שם משהו אדיר, כאילו, אגדי. לא היה דבר פשוט ביותר. הם לא סתם רדפו אחרי ישראל, הם הלכו על ניצחון מוחלט. זה היה, כאילו, לא מתחיל בכלל. ו... על פי זה, התוספות במסכת ערכים, דף ט"ו, אומר שעם ישראל כשיצאו מקריאת ים סוף פחדו. אמרו, כשם שהם יוצאים, אנחנו יוצאים ממקום הזה, ככה הם יוצאים ממקום אחר, מה הקדוש ברוך הוא עשה? הוציא להם את המצרים על שפת הים, להראות אותם, כן? והיה לסייד מצרים, מת על שפת הים. התוספות שואל, מה הם ככה אפיקורסים, רואים כאלה ניסים, זה מה שיש לך להגיד, כמו שאני עולה מפה, עולה משם. אלא היות שהיהודים יצאו מאותו מקום, נכנסו במקום אחד ויצאו מאותו מקום, אז אומר, הם יצאו מהצד השני. הם עברו את הים לשם, אנחנו עברנו לפה. ככה הם חשבו. כי אם זה לא לאותו מקום, אין מה לדבר. כולם עברו צד אחד, זהו. אין מה לעשות. אבל ברגע שהם חזרו לאותו מקום, היהודים, אז הם אמרו, אנחנו חזרנו לאותו מקום, אבל איך תדע הם איפה הגיעו? זה כאן ככה תוספות מפרש שם. כן. הקיצור זה היה נס אחד גדול, לקריאת ים סוף זה היה נס בצורה מיוחדת. עכשיו, עלי בדאמת, היה כאן הערה גדולה רוחנית. וראתה שפחה על הים, מה שלא ראה יחזקאל בן בוזי. הם פה קיבלו נבואה גדולה, ולא היה פשוט, ואפילו עוברים שבמאי אימם היו מצביעים ואומרים, זה אלי וענווהו, שהבטן הפך להיות כמו אספקריה מהירה וראו את השכינה. כולם ראו את השכינה, קריאת ים סוף. וראתה שפחה על הים, אשלו ראה יחזקאל בן בוזי, פירושו יחזקאל ראה עולם היצירה, הם ראו למעלה מהיצירה, הייתה בריאה. זכו לראות מה שיחזקאל לא ראה, את עולם הבריאה הם ראו, כך עד כדי כך. ואז הגיעו למראה נבואה גדול, אז מה זה מתבטא בקריאת ים סוף? אז זה אומר לך, כל מה שיש ביבשה יש בים. כל מה שיש ביבשה יש בים. אלא זה אלמדית קסיה וזה אלמדית גליה. העולם הזה זה אלמא דאתגליה, ואותו עוד מקדבר יש באלמא דאתקסיה. זה משל ונמשל. אלמא דאתקסיה זה המלאכים העליונים, אלמא דאתגליה זה פה. האלמא דאתגליה הם אנשים שקשה לנו לחיות באמונה. אנחנו מאמינים, אבל אנחנו לא חווים את זה. אנחנו מברכים כל יום לרוקה הארץ על המים. כל רגע ורגע האדמה שלנו, אנחנו עומדים על תהום, על ים, באוויר. אנחנו לא מוחשים, אנחנו לא חיים את זה, אנחנו חושבים שאנחנו... הכל בסדר. כאילו, הכל יציב פה, אבל באמת, אנחנו תולה ארץ על בלימה. אנחנו חתיכת כדור באוויר. נכון? אנחנו כל רגע ורגע, הקדוש ברוך הוא תופס אותנו. כל שנייה ושנייה מחיה אותנו ותופס אותנו. זה בתוך, באדם שהוא חי בעולם הזה, הוא חושב שהכל מסודר. יש לו מספיק חמצן, הכל יש לו, הכל זה. כאילו, הכל בכיף. אבל בים, הים, הדגים יודעים שהמקור החיים שלהם זה המים. הם יודעים איפה הם חיים. הם לא מתכחשים לזה. הנבראים ביבשה מתכחשים לבריאה שלהם. לא מודעים לכך. מה שאין כן באלמא דאתקסיה, שם הם יודעים את מקור חיותם. כמעשים, פופוס בן יהודה עם הדגים. כן? עם השואה הזה והדגים. אומרים להם, בואו תצאו, בואו נחיה ביחד פה. בואו לא ת... כן?
טיפש, אומר לו, אנחנו, החיים שלנו זה במים, אנחנו לא יכולים בלי מים. אלמא דאתקסיא יודעים את מקור חיותם, אלמא דאתגליא לא יודעים את מקור חיותם. זה המשל, הנמשל. גם פה, הנבראים בעולמות הנגילים פה, בעולם הזה, אדם לא מכיר את מקור חיותו. הוא חושב שסתם הוא יושן, קם, נושם, הוא לא מרגיש כל רגע ורגע הקדוש ברוך הוא מחיה אותו מעין לאש. מה שאין כן באלמא דאתקסיא, המלאכים העליונים מרגישים כל שנייה ושנייה את האלוקות, איך הקדוש ברוך הוא מחיה אותם כל שנייה ושנייה. לכן העולם העליון נקרא אלמא דאתקסיא, דוגמת הים, שהם מכירים במקור חיותם, והעולם הזה נקרא אלמא דאתגליא, שהוא לא מכיר במקור חיותו. וזה החידוש פה ביציאת מצרים, שהם נכנסו, נהיה להם ביבשה בתוך הים. הם קיבלו גילוי אלוקות, והם ראו שכינה, והם הרגישו כל רגע ורגע אחר הקדוש ברוך הוא מחיה את העולם. כן? את אלמא דאתקסיא נהיה מגולה אצלהם. העולמות העליונים, ואז מה הם הרגישו? הרגישו את מקור חיותם, הרגישו איך הקדוש ברוך הוא מחיה את העולם כל רגע ורגע. וזה המשל של קרה להם. נכון שקרה קריאת ים סוף, אבל זה משל גם למה שקרה בעולמות הרוחניים, שזה ראתה שפחה על הים. למה? הם קיבלו נבואה, זה היה המראה הגדול הזה, להרגיש אלוקות במוחש. ככה בלטניה כותב שפרק למד, תכלית העבודה הגדולה ביותר בכדור הארץ, איפה התכלית? להרגיש אלוקות במוחש. אם אתה מרגיש אלוקות במוחש כל רגע ורגע, הגעת לשלמות הגדולה ביותר. מעין עולם הבא בעולם הזה. להרגיש כל רגע ורגע אלוקות, להרגיש אלוקות במוחש, אין לך דבר גדול מזה. כן? האם זה לא זכר ליציאת מצרים? זכר ליציאת מצרים? זכר ליציאת מצרים? כל התפילות. 51 פעם, כן. לא מזכירים בכלל עניין של 10 הבקות. כולל, זה כולל. יציאת מצרים זה 10 מכות, וקריאת ים סוף. כל העסק הזה נקרא יציאת מצרים. זה לא 10 מכות. מה אתה אומר? לא, אני שואל. למה לא מזכירים עניין של 10 מכות? זה כולל את המערכת. זה כולל כל מה שקרה שם. זה יציאת מצרים. זה יציאת מצרים כולל כל מה שקרה שם. עם ישראל לא חי מהטבע. מהטבע חיים, מהגשם למעלה. אנחנו חיינו מבירה של מרים. כן. אנחנו חיים מהאדמה, אדמה מצמיחה, אנחנו חיינו מהמן, מלמעלה. כן, בוא נראה מה נספיק, כן. אז זה אומר פה, זה מה שהיה פה בקריאת ים סוף, בגילוי הגדול הזה שהיה פה. עכשיו היה כאן יהודים רשעים והיו יהודים צדיקים. היהודים הצדיקים שקפצו לתוך המים, ועל ידי זה נקרא הים, כמו מחלוקת בגמרא בסוטיים, זה היה יהודה עם נחשון או בנימין, מחלוקת. מי קפץ לים? יש אומרים יהודה, יש אומרים בנימין. אלה שנכנסו בתוך הים, היה להם הגח יבשה. אבל אלה שאמרו, אני לא רואה פה יבשה, אני לא נכנס, אני רוצה משהו ברור, בטוח. ואז הוא נכנס ביבשה, אבל הרי שהוא נכנס, היה בתוך הים, היה לו בוץ, כל רגל ורגל שהיה צריך להכניס, להוציא, ולא היה הכי פשוט לעבור את המערכה הזאת. ועוד אומר, עבר בים צרה בשעה שפסל מיכה נכנס לים. באותו רגע התחיל להיות צרה שם בים. התחילו קרחונים ובלגנים לפה להם, יצאו משם חבולים ופצועים. למה? נכנס בים, עבר בים צרה. זאת אומרת, כל עוד שלא היה פסל מיכה, הרשעים, כי היה תלוי מי, הצדיקים הרשעים. וזה אומר, הוא מבין, המים להם חומה ממנה משמאלם, כתוב, ובלסה עברו בתוך הים ביבשה. אלה שהיו בתוך הים, אחר כך ביבשה, מים חומה, חומה כמו שצריך, אבל אלה שהלכו ביבשה בתוך הים, אומרים, אני לא רואה יבשה, אני לא נכנס, אומרת, תכנס, תכנס. אחר כך בתוך הים, אמר להם חימה, לא חומה עם וב, חימה, זאת אומרת, היה להם שם צרות צרורות, קיבלו שם מכות, כן? ואז ביושע, אדוני ברבו את ישראל מיד מצרים, בסמצאים את השפת הים, כל אחד ואחד זיהה את הערית שלו, את הפריט שלו, שיתעלל בו, כן? ובירה ישראל תיעד הגדולה, ויראו עם את אדוני, ויאמינו באדוני ובמשה עבדו. נשאלת השאלה, מי שרואה צריך להאמין? אמונה זה מלשון אומן שמאמין את ידיו, הרגל. אנחנו מאמינים, כולנו מלאים אמונות. כל מיני עניינים בענייני הטבע והאמונות תפלות. אתה מאמין שלא ירמו אותך, אתה מאמין. כל החיים שלך בנויים על סוג אמונה והרגל. אתה בונה אמונות. האמונה האמיתית זה אמונה בבורא עולם. אתה מרגיל את עצמך לביטחון ואמונה בבורא עולם.
זה לא משהו מוחשי שאתה יודע אותו. אבל מי שראה נבואה, האם הוא מאמין? הוא יודע. הוא יודע, מה הוא ראה, מה יש לדבר בכלל. אז למה כתוב פה, ויאמינו בהשם ומשה עבדו? עכשיו אמונה, עכשיו זה מאוחר מדי, עכשיו זה ידיעה ברורה. מה האמונה? האמונה היה לפני, מה שייך להגיד האמונה? אומר הרבי הגדול, רבי ישראל מרוז'ין, אומר השטן חייב לעבוד, מה אתה חושב שהוא בפנסיה? מה אתה חושב? אין מה, על הצל לנופש, אין מצב. ישראל בתוך קריאת ים סוף, הוא מכניס להם מרורי עבודה זרה. אומר, מה יכול להיות? רואים אלוקות, מה יש לך להגיד? הוא אמר להם, תראו, מה אתם רואים, ראו רק עולם הבריאה, נכון? אמר להם, מה שאתם רואים, זה עצמותו יתברך. זהו, אין גבוה מזה. זהו, הנה האלוקות, ראיתם אלוקות. וזה כפירה. כי יש גבוה מעל גבוה, מה שהם ראו, זה סך הכל עולם הבריאה. האלוקות היא הרבה יותר גדולה מזה, ולא שייך לא יראני אדם וחי. אז הוא הכניס להם הרהורי כפירה, שמה שהם רואים זה הידיעה, וזה היה החידוש. ויאמינו בהשם, הם האמינו שיש עולמות רוחניים הרבה יותר גדולים, ודרגות האלוקות היא גבוה מעל גבוה, והם ראו סך הכל איזה דרגה נמוכה. לכן היה צורך בחיזוק בעניין הזה של האמונה בהשם. מצד אחד, מצד שני, גם במשה עבדו אמונה, אבל זה לא עזר הרבה, שזה היה צריך להיות מתן תורה שבוע הבא. למה? היה להם עדיין ספקות. מי אמר שמשה רבנו לא צוחק עלינו, לא עושה פה דברים? לא, כל עוד שהם לא ראו בעין בעין. שהקדוש ברוך הוא מנבא את משה רבנו, לא נרגעו. זה לא פשוט. כן? כי אתה הולך פה כאן על מהלך עצום, לקבל תורה, לקבל תורה לדורי דורות ולהתחייב, זה לא דבר שמה בכך. צריך שיהיה דבר שחור לבן ובלי חוכמות. ופה משה רבנו בא מספר לך סיפורים. איך תדע? אולי הוא איזה סיכוי הכי קטן, הוא מחשף הכי גדול, מצליח לצחוק על כולם, עושה מה שבא לו. עובדים עלינו, כמו שאומרים, עד שלא ראו עין בעין. שהשם נותן נבואה למשה רבנו, לא נרגעו. לכן, זהו, אנוכי השם אלוהיך, שהוצאתי לך בארץ מצרים. עד עכשיו הם לא נרגעו. כמה שהאמינו במשה, זה היה יחסית. כן? ואז ישיר... זה מה שהם ראו, ראה הכל. בואו נחזור למצרים, נתראש משהו במצרים, הכל. מה, איך למה אנחנו כל הדברים האלה? לא מבין. מה הם לא ראו? בכל זאת, המערכה הזאת לקבל תורה ומצוות, זה חייב להיות משהו אמיתי עד הסוף. אי אפשר לשחק עם זה. כן? אתה לא יכול לאמונות תפלות כאלה. אתה יודע, הוא, להבדיל לפפי הבדלות. אתה מכיר את הסיפור עם מוחמד, איך הוא הביא להם את הקוראן? יש הסיפור. התחבא להם בבאר וזה, צעק משם. כן, גם הנה. עובדים עליך. אומר לך, כאן צריך לראות ברור. ברור איך הקשבחו מנבט משה רבנו. כן? טוב, ככה רמב״ם כותב וככה הרשב"א כותב. הכל מה שראו ניסים וזה, אומרים לך, אולי זה כישוף. זה ערב רב אמרו. אולי זה כישוף. ערב רב. כל ערב רב ישתחררו לכסת, ואיך ערב רב? גם את העדר עד לא ערב, לא ישראל. יא. אז ישיר משה, הגעת לכתיסה כבר, מה הולך פה היום? חכה בסבלנות. אחרי פורים, יש זמן. אז ישיר משה... ובני ישראל את השירה הזאת לאדוני, ואמרו למור, השיר לאדוני כגוגה, סוסו, אחבור רמה בים, אז מכאן תחילת המתים מן התורה, של העתיד לבוא, מה השירה? השירה זה אומר לשון רבים, שיהיה הרבה שירות, אבל העתיד לבוא אז יש שיר. שירה, כאן אומר לי, בלשון נקבה יולדת, יהיה עוד צרות ועוד ישועות. מה שאין כן לעתיד לבוא, זה יהיה רק, לשון זכר רק לעתיד לבוא. אז אומר, השיר על האדוני כי גאוגה, סוס ורחבו מה בים. אמר שם, אומר פירוש נפלא, אומר, המצרים הם מקרים גאים. וכמו שכתוב, לא פנה אל רהבים, רהב. זה יוסף שלא הלך אחרי המצרים. מצרים נקראים גאוותנים, סוס נקרא גאוותן. ומה עשה הקדוש ברוך הוא? הרכיב גאה על גאה. מי זה? קח את המצרי. הרכיב אותו על הסוס, זה שתי גאים, ועשה... סוס ורוחבו, רמה בים. כן? הקדוש ברוך הוא יש לו הנאה להשפיל גאוותני. אדם שהוא גאוותן וזה, מרים אותו על גבוה, ואז פתאום אתה רואה את ההתרסקות המיוחדת. כן? כן? עוזב וזמרתיה, ואין לי לישועה.
כן, זה לי ואנביאו לעביר ממנו, זה מה שאנחנו רואים פה שהם אמרו שירה. וזה, אומר, זה לי ועזי וזי מרתיה, זוכרים את הפירוש? פירשנו בזה? מה פירוש עזי וזי מרתיה? עזי, אומר, מתי משה רבנו זרקו אותו ליאור? יש אומרים שלוש פלטיץ בנו, שלושה ירחים, הוא נולד בזין באדר. יש אומרים בזין בסיוון נזרק משה לים סוף, ליאור. ואז אמר, מי שעתיד, אמרו מלכי השאלה לפי הקדש ברוך הוא, מי שעתיד לקבל את התורה מידך ביום הזה, אתה לא עושה לו נס. וזמרת, זה עוזי, אין עוזל התורה. זה בזכות זה היא ניצל מהיור. וזמרת יא, יש אומרים שזה היה יום כף א' בניסן, יום קריאת ים סוף הוא נזרק ליור. איך זה שלוש חודשים? אומרת הגמרא, זה היה שנה מעוברת. רובו של ראשון, רובו של אדר, וניסן שלם, ורובו של, סליחה, ואדר שני שלם, ורובו של ניסן. אז אומר, ויום כף א' בניסן נזרק לים, הוא לא אומר, אחרי השאלת פי הקדש ברוך הוא, מי שעתיד לומר לפניך שירה ביום הזה, אתה לא עושה לו נס, זה אומר הפירוש, הפרי חדש, עוזי וזמרתיה ואילי לישועה, עוזי זה התורה, זמרתיה זה השירה, ואילי לישועה, על ידי זה נהיה לי ישועה. המעלה לשורר להשם זה מעלה נפלאה ביותר, ולכן חזקיה לא היה משיח, למרות שהיה ראוי להיות משיח, וכל זה בגלל שהוא לא הודה ולא שורר להשם. העניין של השירה זה דבר עצום ביותר, להודות טוב, להודות להשם. כל הילופים במדי שירה חיה. כל מה שאנחנו נבראים, אין, הבוחר בשירי זמרה, זה לשיר להודות להשם. שאנחנו הנבראים נשורר ונודה להשם. זה הטיפ של הזה. הוא אומר, לא נברא העולם בשביל זה. ככה אומר רבי עקיבא, בוחר בשירי זמרה. ושמה כשבוך הוא עושה נס, שיחו בכל נפילותם, כדי שיספרו. כל זה, הקדוש ברוך הוא לא היה צריך לעשות נס. הוא עשה את הקלקול, והוא עושה נס. לא היית מקלקל, צריך לתקן. לפי מה הוא עושה את זה? בשביל שהנבראים יספרו, שיחו בכל נפלאותם, יספרו על הניסים והנפלאות שקרו פה. כן? יש עניין לספר ניסים, מצד אחד. זה מורכב. יש עניין לא לספר, ויש עניין לספר. היה מעשה עם הרבי מלובביץ', בן אדם שאלו את המחלה. לא עלינו, והוא בירך אותו, והוציא ממנו את המחלה. הבן אדם הזה היה הולך לספר את זה בכל מקום, פרסם את זה, הרבי קרא לו מיד, אמר לו, לוחות הראשונות שהיו בפרסיה, השתברו, תפסיק לדבר. ולא פחת לו יותר, מיד חזר במחלה, מסכן. לא צריך לדבר הרבה, ולכן גם הרבי הגדול, רבי ישראל מרוז'ין אמר, שלא עושים מסיבת הודיה. לא לעשות מסיבת הודיה, בגלל הדבר הזה. הוא אומר, זה כמו עין הרע. הרב משה לוי, עשו לו בחולון, היה לו שיעור שם גדול מאוד, עשו לו מסיבה, הוא היה חולה במחלה, ויצא מזה לגמרי, עשו לו מסיבה, מה זה מסיבה, עם תזמורת וזה, בחולון, באמת, אנשים אהבו אותו, התלמידים שלו, אחרי שבוע קיבל את המחלה בחזרה ונפטור. להודות בלי, לא עושים מסיבת, לא לעשות מסיבת הודיה. בשקט. לא עושים מסיבת הודיה. יש בעיה עם הנושא הזה, זה דבר מאוד מורכב, מותר להגיד נשמת, מותר להגיד נשמת, ואפשר לתת לכל אלה של אברכים ארוחת צהריים, לתת להם משהו כזה, לעשות דברים בצורה, לא לקרוא לזה, לא לקרוא לזה מסיבת הודיה. עושים סיום מסכת, מדליקים נרות, עודות דבור עולם. זה בעיה הנושא הזה, זה הרבי ישראל מרוז'ין, מי אנחנו? כן? היה לנו הרב ספקטור בבית שמש גם, יצא מהמחלה, עשה מסיבת הודיה, שק, אחרי שבוע. זה לא... אז איך הוא רוצה להודות לברור העולם? יודע, בדרך שהוא יודע. אדם, איך מודים להשם? מודים להשם על ידי קורבנות, זבחים, צדקות. במקום לעשות צעודה בכל כך הרבה אלפי שקלים, תן צדקה אלפי שקלים. מה? זה ככה, זה חידוש. אני לא אגיד לך שזה לא חידוש. זה חידוש שאומר אותו רבי ישראל מרוז'ין. נכון? אומרים שקורבן תודה זה בשביל לספר את הנפלאות, אחרי אומרים 40 אנשים, נכון? כן. הלאה. זה חידוש. אין מה להגיד שיש פה, זה לא פשט הדברים, זה חידוש גדול, אבל זה, רואים שזה דופק בשטח. זה גם עין הרע כזה. זה סוג עין הרע. זה סוג עין הרע שלכן זה גם חסרון. ואומר, זהו. אחר כך אומר, ותיקח מרים ונביח אותה אהרון את הטוף בידה, ותצא מכל אנשים מהרעה בתרפי במחולות.
יש מדרשים שהיו בפרס, שאין את זה היום כל כך, שם מובא שמרים הנביאה לקחה את התוף בידה ושרה. מה שרה? אז אומר, ותן להם מרים. מה זה תן להם? היא שיתקה את המלאכים שהשתקו ואז ישר. שיתקה את המלאכים. כמו אצל הגברים, המלאכי השרת שתקו, גם אצלהם, ותן להם. אבל המלאכים חכו, שתקו עוד קצת, ואז ישר את השיר שלהם. זה אחות, אומרת הגמרא. גמרא דורשת מסכת סוטה, אחות אהרון ולא אחות משה. אלא שהייתה מתנבד כשהייתה אחותו של אהרון, כן? שהייתה בת כמה? בת חמש בערך. אמרה, לא, משה, כן, בת ארבע וחצי, ארבע וחצי, אמרה, עתידה עם איש, תוליד בן שהושיע את ישראל. ואז החזיר אמרם את אשתו, נכון? ואז נולד משה. ואז שזרקו אותו לאור, תפח לה על ראשה, אמר לה, ביתי, איפה נבואתך? וזהו, לדעה, ותצצה וחותו מרחוק, לדעה מה יעשה לו, הגמרא דורשת מה יעשה לו, מה יהיה בסוף נבואתה. מה נזכרים פה אחרי 86 שנים של הסיפור הזה, נזכרים, לא 86, פחות, כן, 80, 80 שנה, 81, 80 שנה, עכשיו אתה נזכר להגיד לי את זה, תספר את זה בפרשת שמות, ותיקח אחות אהרון ולא אחות משה, התנבא שאתה, עכשיו אתה נזכר לי מסיפורים שהיו לפני 80 שנה. תספר את זה, אז מה זה קשור לקריאת ים סוף, מה זה קשור לשירה? יש פה פירוש נפלא מאוד של החתם סופר, וזה נרמז בדברי התוספות במסכת סוטה דף י' א', ממש נרמז בפנים. אומר ככה, אומר לך, הגמרא אומרת, מרובה מודעת טובה מרובה ממידת פורענות, פי 500. אומר בגלל, הגמרא אומרת, בגלל שמתינה משה, משנה, בגלל שמרים חיכתה למשה על הים, על היאור, לכן חיכו כל ישראל, שבעה ימים חיכו לה, כשהייתה מצורעת, חיכו לה שבעה ימים. איך זה החישוב פי 500? אומר, היא חיכתה לו, לדע מה יעשה לו, ראשי תיבות מיל, היא חיכתה לו מיל. מהלך מיל היא חיכתה, משה רבנו היה ביאור סך הכל, בין מחלוקת, לפי מרן 18 דקות, לפי הרמב״ם 24 דקות, מיל. לא יותר מזה, ראשי תיבות מיל. כמה זה מחלוקת, או 18 דקות או 24 קילומטר, מחלוקת, פחות מ-960. לפי רב חיים נאי, 960 פחות, יותר, לא יותר, אנחנו אומרים יותר, 980. אז זה לא 20 דקות, זה פחות מ-20 דקות, מקסימום זה 20 דקות, זה לא 24 דקות. לא, אני אגיד לך מה הבעיה, לא, אל תדאג, אני מסתדר אותך. בצבא אומרים את זה, כן, שזה כאן ככה, למה? אומר, מהלך אדם ביום 10 פרסאות, שזה 40 מיל. לא, אין לי בעל ללכת 28 מהלך של מיל בפחות מ-18 דקות. זה פחות אפילו. אבל אם אני לוקח אותך יום שלם של הליכה, אתה הולך לאט, מה החוכמה הולכת מהר? אם אני לוקח אותך יום שלם 40 מיל, נראה אותך עכשיו ועושה את זה במהר. קיצור, זה מתקזז. אז המיל יוצא באמת שזה יכול להיות 24. הסטנדרט זה 18, אבל זה נכון. אבל ברגע שאתה הולך 40 מיל כל היום, אז נראה אותך. מהלך אדם ביום, 10 פרסאות, 40 מיל. עכשיו, עם ישראל חיכו לה 6 ימים חוץ משבת. כמה זה? עד מהלך אדם ביום 10 פרסאות, גם בלילה אפשר ללכת 10 פרסאות, נכון? הם יכולו ללכת גם במסעות בלילה, היה להם עמוד אש. אז הם חיכו לה כל יום שהם לא נסעו. כל יום זה היה 80 מיל, יכלו ללכת ולא הלכו. 80 כפול 6, 480. חיכו לה 480, נכון? שבת, לפני מתן תורה, לפני מצוות דרבנן, לפני מצוות דרבנן, אז היה מותר ללכת עד 12 מיל. 12 מיל אסור ללכת, זה תחומים דאורייתא. אבל 2000 אמה זה רק דרבנן. אז אם יכלו ללכת 11 אמה בשבת, 11 מיל בשבת, אז תוסיף. על ה-480, עוד 11, גם בשבת לא נסו, יכלו לסוע, 11 לא נסו. מה נשאר? חסר 9, כנגד 9 האלה, ישלימה את זה עכשיו. 9 מילים, שירו להשם, כי גאוגה, סוס ורוכבו, רמה בים. היא זכתה להגיד 9 מילים, להשלים לה את ה-500. ועכשיו מובן היטב, ואחות המרים, אחות הארון ולא אחות משה. מה נזכרת עכשיו? עכשיו היא מקבלת על מה שהיא חיכתה לו, ביאור, מי, לדע מה יעשה לו, מי יוסף נבואתה, עכשיו היא מקבלת את התשלום של 500, כן? אבל מחילה
לא הבנתי למה אחות אהרון ולא אחות משה. כי הייתה, שהיא הייתה אחות אהרון, אז היא התנה את הנבואה, שעוד לא, לפני שמשה נולד. לפני שמשה נולד ניתן הנבואה. יש חשבון אחר גם כן. מה? שליש שעה. מה שהיא חשבה שליש שעה. זה 20 דקות. כן. אני רוצה לנו 21 שעות ביממה. כפול 3, 72. זה אף. מה, מה? 72. כן. כפול 3, זה אף. כן. כן. אז זה בשביל מי אמה, גדולה, פי 500, איך זה? עכשיו, 7 כפול, אב, יוצא לנו 504. 504 זה פי 500. יפה מאוד. טוב. עכשיו, עם ישראל, הים לא רצה לחזור בחזרה. כן? וישוב הים לפנות בוקר לאיתנות. תנאי תנאי הקדוש ברוך הוא עם הים, שהיא קרה. נשאלת השאלה, מה הוא עשה איתו תנאי? שהיא קרה או היא פתח? שהיא קרה. והפסוק אומר לי הפוך, וישוב הים לפנות בוקר לאיתנו. תנאי תנאי. עכשיו, למה אתה מזכיר את התנאי בחזרה, ואתה לא מזכיר את זה בקריאה? היה צריך להיות שזה יהיה בקריאה, לא בחזרה. בסדר? אז יש כאן חידוש גדול מאוד בספר באר מים חיים ואוהב ישראל מאפטר. אומר, ברגע שהים נפתח, היה איתו תנאי שיפתח. אז הוא רוצה להישאר פתוח, אין בעיה. אומר לך, לא, וישוב הים, פת בוקר לאיתנו. אומר, כל פסיעה שיהודי עזב את הים, זה נסגר על המצרי. זה לא שזה קרה בשתי מקרים, זה היה נס כפול ומכופל. שברגע שעוד יהודים היו בתוך הים בחצי הגלגל השני, המצרים כבר טובעים בחצי ההוא. פה יש ים שקט וקרחונים עומדים, ובקצה, בצד השני, נסגר עליהם הים ומבלבל אותם שם. זה לא שזה היה שתי מערכות שונות, שכל היהודים עברו את הים, יצאו, ואז נסגר הים. כמו שאתה לומד, אומר לך, לא, זה היה שתי הפכים בבת אחת. ולכן, וזהו, וישוב היה מפות בוקר לאיתנו, תנאי תנאי איתו שהיא קרה. אומר, יהודי היה נכנס, פותח את הים. כל פסיעה, פסיעה סוגל. יהודי עוזב, נסגר עליו הים. ככה היה. ואז הוא מטביע אותם. בצורה כזאת, היה שתי הפכים במקום אחד. כן? ככה משמע מהלשון של הזוהר בפרשת וירא, דף קוף י' ג', אומר הלשון, בזימנה דבקה קוד שביחו ימה לישראל, אהבה קרי ימה לאילן, ואזין ביבשתה, ומיה אבו תבין, מסיטרא אחרא ותבין לאילן. בזה רגע שפה נפתח הים, פה נסגר הים. היה שתי הפכים במקום אחד. צד אחד ים שקט מאוד ורגוע שיוכלו לעבור את הים. מצד שני היה שערה גדולה להטביע את המצרים בצד השני. בבת אחת היה שתי הפכים. וזה החידוש תנאי תנאי הקדוש ברוך הוא עם הקדוש במעשה בראשית לעשות את הפכים האלה. שתי הפכים האלה זה התנאי צריך לעשות עם זה. הקדושת לוי אומר, כיוון שראה הים את התענוג הקדוש קרא לקדוש ברוך הוא בזכות קריאת ים סוף שאמרו ישראל שירה, ולא היה דבר כזה בעולם שיושרו להשם ככה, אמר, רצה ים להישאר ככה לעולמים, לעשות נורת רוח לבורא עולם, אמר לו, תחזור. עשה איתו תנאי שיחזור. כן? טוב. אומר, עוד פירוש יש בזה ארוגות, הבסם אומר, שעבר, עוד שאמרנו שעברם בים צרה, אז היה צריך הים להיסגר עליו. וזה החידוש. שהוא לא חזר רק אחר כך. למה? בגלל התנאי. אם זה בגלל זכויות של עם ישראל, בגלל שנכנס העבודה זרה לים, שעתידים לעשות איתו את העגל, אז צריך לסגר עליו הים. אומר, בזה שהשאיר אותו, השאיר אותו, בגלל התנאים עברו, לא בגלל משהו אחר. בסדר? אבל במידה מסוימת, התנאי לא עבד פה. רק בחזרה ולא בקריאה. בקריאה הוא לא נפתח בגלל התנאי. למה? זה עוד פירוש. כי ראה ים וינוס, מה הים ראה? ארונו של יוסף, פירוש אחד. למה ארונו של יוסף? יש לך תנאי, אם אתה צריך לראות ארונו של יוסף. אלא הפירוש הוא שעם ישראל יצאו ממצרים לפני הזמן. התנאי היה עוד 400 שנה, הים יפתח. אחרי 400 שנה של עבודה, הים יפתח. הם היו במצרים 210 שנים. הם יצאו למצרים קץ שנים לפני הזמן. זה רצה יעקב, אבינו לגלות את הקץ. קץ שנים לפני הזמן יצאו ממצרים.
וזה אומר תוספות על התורה. פקוד יפקוד אלוהים אתכם, יוסף אומר. פקוד עם וב גימטריה 190. 190 שנה, פקוד, יפקוד השם אתכם. אתם תצאו 190 שנה לפני הזמן. ואז עליתם את עצמתם מזה, למה? כאילו לזה לא עליהם קריאת ים סוף. הים אומר, סליחה, יש עוד 190 שנה, אני אפתח לכם, חזרו בחזרה. אין עכשיו, זה לא התאריך שלי. אז בזכות מה נפתח הים? בזכות ארונו של יוסף. אז אם כן, רק מה שהוא חזר היה לפנות בוקר לאיתנו. הקריאה לא הייתה לא לפי התנאי. הקריאה הייתה לפני הזמן, וזה היה בזכות ארונו של יוסף. לכן נאמר, רק על הסגירה הדבר הזה. עכשיו, הים... כן, אומר המדרש, אמר הקדוש ברוך הוא למשה, השלך את מטך, שלא אמרו אילולא המטה, לא היה יכול לקרוע את הים. שנאמר, הרם את מטך. כן, המטה הזה, עם ישראל היו אומרים עליו שהוא עושה רק צרות, כללות, מכה מקולל, עושה מכות. אומר, אני אעשה להם את קריאת ים סוף עם המקל הזה, וגם הוציא להם מים, להראות להם שהמקל הזה זה קדושה ולא חס ושלום מהצד השני. אז זה אומר, אשלך, מה כתוב שם? משה והיית ידו, משה את ידו. אומר, הוא עשה את זה עם היד ולא עם המקל. שלא יגידו שהמקל עשה את זה. אומר, וזהו, יבאר ראשי ישראל את היד הגדולה. רק עם היד הם הבינו שזה מעשה יד השם, ומשה רבנו צדיק שעם הפעולות בידיים שלו עושה דברים. לא על ידי משהו אחר, שזה המטה שהיה מטה קדוש מאוד, מטה האלוהים. כן, בסדר? מה זה? הרם זה הנח, אומר המדרש, חידוש גדול. המדרש לומד לי, הרם את מטך פירושו, הנח מטך בצד, ונטה ידך. הניח את המטה ביד, בצד, ותרים את היד. זה פירוש במדרש. כן? בסדר? איך אפשר באמת... מה, מה, מה? איך אפשר להוכיח שנקרע ים בזכות יוסף הצדיק? כן. אומר, הים רב הינוס, הירדן, יסוד לאחור. כן? הים רב הינוס, מה זה הינוס? כלומר, משיחה. תמשוך האותיות בינוס, האותיות שבאות אחרי הינוס 157, בגימטריה יוסף עם הכולל. אבל הירדן, תסוף לאחור. תכתבו את המספר של הירדן לאחור, יוצא בגימטריה יוסף מדויק. יפה. מה יקלה? יפה. עוד אומר, עם ישראל, כן, אומר עם ישראל במצרים שהם יצאו, כן, כאן, היה, רצו לראות את המצרים, אמר הקדוש ברוך הוא לשרו של ים, בוא תפלוט אליהם, הוא לא רצה לפלוט אותם, אומר, ולפי ראינו שאדם, עבד שמקבל מתנה מרבו, מחזיר חזרה, קיבלתי מתנה, אוכל משובח לדגים, מה? היה משתבח עכשיו, למה לא יציא אותם? לא רצה. ואז הבטיח לו אצל סיסרא פי כמה. נשאלת השאלה, זה חוק טבע שהוא פולט גופות. אצל סיסרא הוא לא פלט? מה? ככה משמע שלא? אבל נשאלת השאלה, איך פה הים לא רצה לפלוט גופות? הרי זה חוק טבע, מה קרה? למה כאן הוא לא רצה לפלוט? כל גופה שיש בים, הים פולטת אותו. לא רוצה להשאיר אותו. זה טבע של הים, לא להשאיר גופות אצלה. אז מה ההסבר בזה? אומר בספר קדושת לוי, שמים הים לא חטא בעץ הדעת. הוא לא היה בכלל לחטא עץ הדעת. לכן המוות שזה בא מחטא עץ הדעת, הוא לא סובל את זה והוא פולט אותו מיד החוצה. האדמה התקללה בחטא של קין ולכן היא מקבלת את המתים. הים לא מקבל את המתים כי הוא לא התקלל בכללה. ואצל אדם הראשון כתוב, ארורה האדמה באה עבורך. האדמה כן התקללה. הים לא התקלל. ולכן בים לא שייך שיהיה בו מצב של חטא של עץ הדעת. כל זה מת רגיל, אבל כאן מת של קידוש השם שעשה הקדוש ברוך הוא דין ברשעים, מתיירה ומתעלה ומתקלס, כן, נעשה פה מעשה חשוב מאוד. אז אם כן, במקרה כזה, זה קידוש השם, זה לא חטא חווה עץ הדעת. מקרה כזה רצה אותו, לא רצה לפלוט אותו, זה לא מתרגיל. ולכן אמר לו, הבטיח לו, כן, תוציא אותם, ואחר כך אני אשלם לך שכר אחר. אבל בעיקרון שם גם היה קידוש השם, אצל סיסרא, אבל על הזמן. היה שם רכב יותר, הרבה יותר מפה, בסדר?
כן. עכשיו עם ישראל כאן היה להם ביסה משה את ישראל מים סוף. בעצם הם יצאו מרחוש גדול סתם, סחבו סתם. הכל היה להם פה במים, בחינם יכלו לקחת, והשאירו את הכל והלכו, לא יכלו לסחוב יותר. משה רבנו הסיע אותם בכוח, השאירו את הרכוש שם, לא היה מצב, שלושה ימים אוספים, אוספים, ולא נגמר. היו צריכים לנסוע. ואז הלכו יחושו שלהם, באו למצוא מים. ויבואו מרתה, כן? כן? מה היא אומר? ויבואו מרתה. ולכו לשתות מה רק עם הרימים. אילון הוא עם על משה, מה נשתה? ברור עץ, אומרים חזל שהניס בתוך נס, לקח עץ מר והמתיק אותו את המים. עץ מר בתוך מים מרים וניה נס. נשאלת השאלה, למה לא לקח עץ מתוק? מה, לא צריך את מר. אלא זה המתיק דינים בשורשם. יש פירוש בזה שזה היה בשבת. ברור, נכון? פסח שיצאו ישראל במצרים היה ביום חמישי. קריאת ים סוף היה ביום רביעי. שלושה ימים במדבר בלי מים, כן? זה יום שבת. מרתה היה בשבת, וזה מכה בפטיש, אסור לעשות את זה, לקחת מים מרים ולעשות את המתוקים, לכן עשה את זה באופן של נס, לא בדרך הטבע, אם בדרך הטבע זה בעייתי, לכן לקח אחד מר בתוך מר ונעשה בנס. זה פירוש פשטני, יש פירוש עמוק יותר, בשבת, זה היה בשבת הכל. פירוש השני זה פקוח נפש, אין מה להגיד, דבר בסדר. עוד פירוש יש בזה, שככה, אומר שעץ, עץ חיימי למחזמקים בה ותומכי המאושר, זה הולך על התומכי התורה. אומר, אדם שהוא רק עשיר ואין לו תורה, מר לו בחיים. מה כסף, כסף, מה יצא לך מכסף? כלום. אדם שיושב ולומד תורה ואין לו מה לאכול ואין לו מה לשתות, מר לו. זה מים, אין מים אלא תורה, מר לו, אין לו מה לחיות. מה חוכמה שהוא כל היום נהנה מהלימוד וזה, אבל... צריך לקמח, אין קמח אין תורה, אי אפשר בלי זה. מה עשה הקדש ברוך הוא? אומר, תיקח את העץ המר, שים אותו בתוך המים המרים, שיהיה יששכר וזבולון, ואז לשתיהם יהיה מתוק, כן? הכל אחד לבד, מר לו, חיברת את שתיהם ביחד, את העץ המר עם המים המרים, ואז נהיה לך הכל מתוק, כן? ואמרו, ואז הגיעו למצב של המן, המן. את המן הזה אמרו, ואמרו להם, מי תן מותנו ביד אדוני בעץ מצרים, בשבטנו על סיר הבשר, באוכלנו לחם לשובע, כי הוצאתם אותנו אל המדבר הזה. נשאלת השאלה, תבן לא ניתן להם. השבו על סיר בשר, איזה בשר, איזה כשרות, מה אתה מדבר? מה, איזה סיר בשר? ועוד הפסוק אומר, באוכלנו לחם לשובע. אז יש פה מערב שיתרוג, אחד מהראשונים, אומר, זה מאכל הנקרא קוסקוסו, קוסקוס שמבשלים אותו קמח על גבי סיר בשר. זה מה שהם אכלו במצרים, קוסקוס. היו מרוקאים, גם שם הגיעו המרוקאים. זה פירוש אחד, פירוש יפה מאוד, שמעתי מהרב מרדכי אליהו, פירוש נפלא. אומר פה, בעיר העתיקה היה סיפור אמיתי. אומר, היה רעב בצורה קשה, לא היה מה לאכול. ממש, היו אוכלים, בקושי מה היו אוכלים, כן. אבא היה מספר שהיה מקבל חצי ביצה הוא, חצי ביצה אחותו היה מקבל. כן, לא היה מה לאכול. היו ממש, היה מצב כלכלי, היה פה בארץ ישראל בחירה. ואז, ועוד לפני קומדיה, בזמן הטורקים, לגמרי היה מצב פה לגמרי על הפנים. עוד אצל האנגלים היה קצת יותר טוב. ואז היה יהודי אחד עני, מרוד, שלא היה יותר נדים שלו כלום לאכול, רק לחם, לחם. אבל הם הסכנים למה לאכול, לא היה לה זה. היה מישהו פתח שמה חנות, שוארמה, בשר צלוי, ככה מוכר לעשירי העיר. כן, אתה רואה, כל מקום יש איזה כמה חבר'ה. ואז הוא היה מושיב אותם קבוע כל הערב בשורה ליד החנות, אומר, תריחו את הריח של השוארמה, ותאכלו לחם, וככה... הסבירו. ההוא ראה, כל יום הוא מגיע. כל יום הוא מגיע, שם את הילדים, הוא הבין מה שהוא עושה. הוא טבע אותו לדין תורה. הוא טבע אותו לדין תורה, אומר, תראה, הוא נהנה מה זה שלי, משהו ארמה, ולא משלם גרוש, שלם משהו. נכון שהוא לא לוקח, אבל תראה, קבוע, הוא מריח וזה, זה לא הולך ככה. צריך שלם. הדיין היה חכם, זה היה בזמן האנגלים, אמר לו, יש לך לירה סטרלינג? למי הוא אומר?
לעני. לעני. אומר לך, יש לירה סטרלינג, הוא כבר חשב העשיר הזה, הבא להנות, יאללה, הנה. הלירה הזאת אליי. אומר לו, כן, יש לי. אומר לו, תזרוק את זה לרצפה, נראה שזה אמיתי, היו בודקים. לירה אמיתית, זה מכסף טהור. אבל הזיוף זה בלי צליל, זה סתם. היו צריכים לזרוק על הרצפה, לשמוע את הצליל, לשמוע שזה כסף אמיתי. אומר, זרוק על הרצפה, נשמע שלא, זה לא סתם מזויף. זרק, שמעו צליל טוב. אמר לו הדיין, למי, לבעל השוארמה, אומר לו, שמעת את הצליל? אומר, כן, כן, זה כסף אמיתי. אמר לו, קיבלת את שלך. אמר לו, מה קיבלתי? אומר, אם אתה תובע אותו על מה שהוא מריח, קיבלת את השכר בזה ששמעת. אומר, זה הסיפור שהיה. אומר, זה מה שקרה פה. בשבטנו על סיר הבשר, באוכלנו לחם לסובע, המצרים היו אוכלים בשר, והם אוכלים לחם. מריחים את הבשר שהם אוכלים. זה הפירוש הפשוט. רבי חנניה בן עקשיא אומר, הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. רפואה שלמה, לבנימין בן שולמית. כושר כל חולי עמו ישראל. רבי חנניה בן עקשיא אומר, שבצים הר. אנחנו נמקשה אומר, הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. פחד בן עקשיא.